זה מעמד מרגש עבורי, זו הפעם הראשונה בה מתקיים ערב הוקרה לנכי צה"ל ונפגעי פעולות האיבה בעיר. הערב יש לנו הזדמנות להגיד לכם תודה. איזה מתרגשים מאוד, כאילו שלא שכחו מאיתנו. אתם שנלחמתם ונפגעתם כדי שנחיה כאן במדינת ישראל, לא תמיד זוכים להכרה לה אתם ראויים. ועדיין, אל לנו כחברה להזניח את מי שהיה שם ונפצע. אני שמח להיות כאן איתכם בערב זה, בו אנו מתאחדים ביום ממלכתי רשמי, שנקבע ליום בו החליט האום על הקמת מדינת ישראל, להוקיר את פצועי מערכות ישראל ונפגעי פעולות האיבה. אנו מחליטים בזאת על הקמת מדינה יהודית תיארת ישראל. Yeah.